טוב, אז מה המצב, חברים? אנחנו ב-29 לשמיני, 2021, עוד סרטון. וככה, מה שאנחנו עושים בסרטון הזה, אנחנו הולכים לדבר קצת על התיק שלנו, מניות עולות ויורדות, בולטות, יש לנו כמה זינוקים פה, נראה לי ברלקו ובטופ, כן? ובנוסף נדבר על דיווידנדים שמשלמות לנו חברות ריט אחד, רמי לוי, אפל וטרקטור סופליי. התקנתי את הכל בתוך קובץ הדיווידנדים שלנו. נדבר על זה. טוב, אז לפני שמתחיל, אם אתם לא רשומים, מוזמנים להירשם לערוץ, אני מעלה פה כמעט בכל יום תוכן לגבי השקעות, שוק ההון ומניות, ובונה פה אתכם תיק, כל קנייה וכל מחירה של מניה, אני מעדכן אתכם פה בערוץ. נתחיל קודם כל עם התיק שלנו, נראה איפה אנחנו עומדים כרגע, אנחנו עכשיו עם 370, כמעט 371 אלף, רווח פתוח, אנחנו עולים ל-13.2 בערך, בשקלים 43 אלף, ורווח יומי, שזה עלייה של יום שישי בוול סטריט, ושל היום אנחנו עם 2,950 שקלים למעלה. תיקחו בחשבון שככל שהתיק גודל, כל תזוזה תהיה משמעותית. כן? כל תזוזה של אחוז תהיה 3,700 שקלים. עכשיו נדבר על מה שעולה ועל מה שיורד אצלנו בתיק. ככה, יש לנו את רלקו שעולה היום ב-4.5, שימו לב, רלקו, המניה הכי לא סקסית שיש, הופכת להיות אחת המוצלחות שלנו, עם 56% רווח בסך הכל. יש לנו את טופ, שעולה ב-3.8 היום, וכבר סוגרת 38%. יש לנו את נורווג'ן, טוב, זה היה ביום שישי, יש לנו צאנו שעולה ב-2% היום, יש לנו את ריץ' שעולה ב-1.5, דורסל, רמי לוי. מבין המניות הירודות, יש לנו את אליבאבא, זה מיום שישי, אבל כבר נדבר עליה בטח ביום שני. שימו לב שהלחץ על המניות הסיניות ממשיך. יש לנו את איסטה שיורדת ב1.5%, מג'יק שיורדת ב1%. מה עוד יש לנו פה בתל אביב? דיסקונט שיורדת ב-0.24, בסך הכל יום ירוק בהחלט. ועכשיו אנחנו קופצים קצת לסטטיסטיקות, נראה איפה אנחנו עומדים. למרות שזה לא נראה להתעדכן עדיין. בואו נראה מה קורה עם חודש אוגוסט, אנחנו כרגע עם 14,000 רווח, ובאחוזים 3.8. חודש בסך הכל נראה ירוק כרגע, שימו לב, הכל פתוח מפה. עכשיו נלך לעסקאות ונלך לפוזיציות סגורות, נראה איפה אנחנו עומדים בסך הכל. שימו לב, כרגע אנחנו עם 62,900, כמעט 63. עסקאות סגורות אנחנו עם 20,000, עסקאות פתוחות 42, בסך הכל נראים ירוק, הכל פתוח מפה. עכשיו, נמשיך לדיווידנדים ונראה את החברות שמחלקות לנו. אני כבר עדכנתי הכל. שימו לב, יש לנו חלוקה מחברת אפל, מחלקת לנו איזה דיווידנד זניח של 0.22. יש לנו 29 מניות שם, בסך הכל אנחנו מקבלים מאפל 15 שקלים בסך הכל. ריט נותנת לנו 97 שקל, רמי לוי נותנת לנו 133, וטרקטור סופליי 22 שקל, זה לאחר מס. ועכשיו אני עושה לכם חישוב של כל מה שקיבלנו עד עכשיו דיווידנדים מתחילת שנת 2021. בואו נראה איפה אנחנו עומדים. יש פה המון המון נתונים, חברים, שאני מנסה לסכם לכם הכל. אנחנו כרגע עם 2,945. בואו נתקן את זה. 2,945 מתחילת שנת 2021. טוב, אז עד כאן הסרטון הזריז הזה, דיברנו על התיק שלנו, אנחנו מזנקים פה ל-13% ודיברנו על דיווידנדים. עד כאן הסרטון הזה, יאללה חברים, נתראה בסרטון הבא ותרשמו לי למטה אם יש לכם שאלות, נדבר, ביי.